היי יוטיוב. זה חלק 3. פשוט נמאס לה כבר להיות במטוס שלא ממריא, אז היא רוצה להיות ביוטיוב. זאת אומרת בבית. אף אחד לא בבית שלה. ברור. לא מאמינים לה. טוב יוטיוב. היא עכשיו הולכת לבית ספר. והיא לומדת. אז נתראה בפרק הבא של מונגו ביישן, זה היה החלק האחרון.